Ich lobe dich, Avul Adonai, Tehillim, Avul Adonai, Kavod Vav, Avul Adonai, Kevod Shemo, Ishtach Avul Adonai, Beyad Rad Kodesh, Kol Adonai, Alamai, Melech Kavod, Adonai, כל אדוני שובר ערבים, וישמר אדוני את ארצי הלב, ויקדם כמו הגה לבנון וסיריון, כמו בן רמים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ערבים, וישמר אדוני את ארצי הלבנון, ויקדם כמו הגה לבנון וסיריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני חולל איילות, ויחשוף יערות וביכלות. אומר כבוד אדוני לבבול ישב וישב אדוני, מלך לעולם אדוני, עוזר עמו יתן אדוני, ואת מופת עמו בשלום.